נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם דברו על לב ירושלים וקראו אליה כי מלאה צבאה כי נרצה עוונה כי לקחה מיד אדוני כפליים בכל חטותיה כל קורא במדבר פנו דרך אדוני ישרו בערבה מסילה לאלוהינו כל גיא ינשא וכל הר וגבעה ישפלו והיה העקב למישור והרחסים לבקעה ונגלה כבוד אדוני וראו כל בשר יחדיו כי פי אדוני דיבר כל אומר קרא ואמר מה אקרא כל הבשר חציר וכל חסדו כציץ השדה יבש חציר נבל ציץ כי רוח אדוני נשבה בו אכן חציר העם יבש חציר נבל ציץ ודבר אלוהינו יקום לעולם על הר גבוה עלילך מבשרת ציון הרימי וכוח קולך מבשרת ירושלים הרימי אל תיראי אמרי לערי יהודה הנה אלוהיכם הנה אדוני אלוהים בחזק יבוא וזרועו מושלה לו הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו כרועה עדרו ירעה בזרועו יקבץ תלאים ובחקו יישא עלות ינהל ממדד בשעולו מים ושמיים בזרת תיקן וכל בשליש עפר הארץ ושקל בפלס הרים וגבעות במאזניים מי תיקן את רוח אדוני ואיש עצתו יודענו את מי נועץ ויבינהו וילמדהו באורח משפט וילמדהו דעת ודרך תבונות יודענו הן גויים כמר מדלי וכשח כמו זניים נחשבו הן איים כדק יטול ולבנון אין די בער וחייתו אין די עולה כל הגויים כעין נרדו מאפס ותו נחשבו לו ואל מי תדמיון אל ומה דמות תערכו לו הפסל נסח חרש וצורף בזהב ירקענו ורתוקות כסף צורף המסוכן תרומה עץ לא ירכב יבחר חרש חכם יבקש לו להכין פסל לא ימות הלא תדעו הלא תשמעו הלא
הוגד מראש לכם, הלא הבינותם מוסדות הארץ, היושב על חור הארץ ויושביה כחרבים, הנותך דוק שמיים וימתחם כאוהל לשבת, הנותן רוזנים לעין שופט ארץ, כתוהו עשה אף בל ניטעו, אף בל זורעו, אף בל שורש בארץ גזעם, ורם נשף בהם ויבשו, וסערה כקש תסיים. ואל מי תדמיוני ואשווה, יאמר קדוש, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה, המוציא במספר צבעם לכולם בשם יקרא, מרוב אונים ואמיץ כוח איש לא נעדר. גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל.